ממגזין למגזין, אירועים שהתקיימו בעירנו כפר סבא. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. התחלות חדשות בכפר סבא לשנת תשע"ה, חודש ספטמבר 2010, ל-1,150 תלמידים הנכנסים לכיתה א'. והפעם זה סופי. אתם הנכם ניצני בית הספר, ואני סמוכה ובטוחה שכפי שניצן פורח כשהוא מטופל כראוי, תפרחו אתם ילדים יקרים. בשלומו ואת שמו כותב דמרי גם בעצמו, ליבי באה באה ליבי, רוני באה באה רוני. צילמנו גם בעזרת השם את תחילת שנת הלימודים בבית הספר הממלכתי דתי. הבאים לכל הילדים, שלום לכם חברינו, ברוך בואכם אלינו. אז בואו נזמין, וזוהי הפתעה, את ילדי שתי כיתות א' הנרגשים, יקבלו אותם בבחירות. גם תזמורת ההורים בניצוחו של דני רידר הרימה כוסית לשנה החדשה לפתיחת העונה בבית ספיר המחודש. אמן. אני מנגן חצוצרה, משהו שאני תמיד רציתי לעשות מאז שאני ילד בעצם ולא יצא. התזמורת מונה כ-50 מורים שהתחילו מאלף, לא ידעו לנגן בעבר, וממשיכה במסורת של כל שנה מצטרפים מורים חדשים או נגנים שניגנו בעבר בכלים שונים. אני מזמין את כל מי שמנגן ואין לו איפה לנגן שינסה אותה אצלנו, ונשמח מאוד לקבל את כולם. המלך שווה את מעמדו לאותן נקודות בולטות בקצה השמאלי של הקלף. כן, זה קשור לכתב ברייל, כמו הקלפים המרשימים בגודלם, בהם נעזרים כבדי הראייה. והסיפור הוא על אנשי ליונס הטובים שיזמו ומשרתים את הקהל המתקשה בראייתו בקהילתנו ומשפרים את איכות חייהם. ארגון הליונס בעולם עוסק בפתרונות לתחום הראייה ותחום העיוורון, ובין היתר מעודד פרויקטים בתחום הזה, והכוונה שלנו להתחיל מהפיילוט הראשון של קורס הברית שפתחנו כאן, להמשיך אותו בקרב מועדונים אחרים, לייצר איזושהי פעילות שהיא פעילות ארצית, ולהביא את הנושא הזה אולי גם בפורום אירופה למועדונים אחרים בעולם. 4 + 2 = 12 + 3 = 15. אז איך הייתה צריכה להיות ההכרזה? אנחנו העברנו את הפרויקט הזה בין חברי המועדון, וקיבלנו אישור מיידי של החברים לממן את הקורס הזה,
ואנחנו פועלים כבר קרוב ל-4 או 5 שנים בפעילויות למען לקויי ראייה ועיוורים, בנוסף על פעילות נוספות שמועדון עושה ברחבי כפר סבא. ועוד 4? שש. ועוד 9 שהיו לך בסדרת ההארט, כמה זה? 15. ומה יש בכלל תבדקי? החברים נרתמו בכלל בלי היסוס לעשות הסעות ללקויי ראייה ועיוורים. אני רוצה גם להוסיף שבעצם אנחנו גם מסיעים את לקויי ראייה ועיוורים פעם בחודש לערב תרבותי שהמועדון מארגן להם. הקשר עם כבדי ראייה, מבחינתי יש לנו כבר קשר ארוך איתם, אבל זה שאתה מסיע כל פעם מישהו קבוע ויוצר איתו קשר אישי, לי אישית זה עשה המון. אני רואה אותם פה במשחק ובהווי שנוצר, ואני חושבת שזה חוויה ממש נהדרת. זה נותן לי כיף, וגם חבר'ה, וכל האווירה, ואני לא יודעתי, וגם שותפה שלי מצוינת, אנחנו עובדות ביחד, בזוג. שוכחים את כל הצרות. נכון, נכון, בדיוק, סוויץ' אוף. אני מאוד נהנית, בעצם הלמידה... את לא מרגישה שהזמן עובר פה, נכון? לי תמיד הזמן רץ, אבל פה במיוחד זה מעניין. אז אני חוזרת לימים הטובים של הלמידה. את חוזרת הביתה עם חיוך. המון חיוך. לעבוד איתם, ללמד אותם ברידג', זו משימה מאתגרת מאוד גם בשבילי וגם בשבילם. כשבאתי בשיעור הראשון, היה נדמה שיש אצלם ספק גדול מאוד אם הם יצליחו בכלל להתמודד עם המשחק הזה, זה משחק מחשבה, משחק אסטרטגי, והעובדה שהם לא רואים הורידה להם את הביטחון העצמי. אבל לאט לאט הם ראו שהם לומדים ומתקדמים צעד צעד ובסבלנות גם שלי וגם שלהם. הם כבר ממש משחקים, הם ממש תופסים את המשחק. הקושי הגדול של העיוורים היה להחזיק את הסדרות בנפרד. אז אלי ומאיר יצרו פה מתקנים מיוחדים שאת לא תראי אותם בשום מקום בארץ, ועשו מתקן שאפשר להכניס את כל הקלפים בכל התאים, ומהצד הזה הם מכניסים את כל הקלפים הזוכים, ומהצד השני את המפסידים. וזה המצאה ייחודית של סניף כפר סבא. יש לנו כוונות גדולות עבורם, הכוונה היא להקים עוד קבוצות של לקויי ראייה ועיוורים ברחבי הארץ, ובעצם לארגן אליפות ברידג' לעיוורים ולקויי ראייה. אין כמותכם אנשי הליונס.